תודה רבה. אנחנו כולנו יודעים את מעלת וערך לימוד התורה. מה שאני רוצה לדבר היום, תראו עד כמה כוח התורה, מעלת התורה, שזה שאדם זוכה לחיי העולם הבא, חיי הנצח, בעולם האמת, לקבל את השכר, זה כולנו מצפים ומחכים ומאמינים שבעזרת השם נקבל על כל פעולה ומעשה טוב שעשינו בעולם האמת, לקבל את השכר. מה שאני רוצה לדבר היום, נקודה חשובה מאוד, שאדם ידע, מה? לא שומעים? שאדם ידע עד כמה הכוח העצום תמון בלימוד התורה. לפני שאני אדבר את מה שאנחנו רוצים בפרשת השבוע, ששם אנחנו רואים את זה, אני רוצה לספר מעשה, להקדים את מה שאנחנו רוצים לדבר. היה אחד ממקובלי ירושלים, גאון עצום בתורת הקבלה ותורת הנסתר, קראו לו המגן בקיצור, אבל השם שלו זה היה רבי משה גלנטי, זכר צדיק וקדוש וברכה, שהיה אחד ומיוחד. זה המעשה הזה מספר הרב בן איש חי בספרו עוד יוסף חי, ואומר שירושלים הייתה נתונה באחד מן השנים בעצירות גשמים בצורה נוראה, לא היה טיפת גשם. הגיע חודש טבת, שבט, כמו בתמוז, השמש לוהטת, רואים שם, לא רואים אפילו ענן אחד הכי קטן שיכול להיות. הגיע חודש אדר, עוד מעט קרבים כבר לניסן, ואין כלום. וזה לא כמו היום, יש לך מפלי המים, ויש לך מאגרי המים, אין גשם, פירוש הדבר שבקיץ אנחנו נמצאים בבצורת נוראה. זה יכול להיות עד כדי חירוף נפש, מי יודע כמה אנשים יכולים למות בגלל הדבר הזה. היהודים עמדו והתפללו, להבדיל הנוצרים, המוסלמים עמדו והתפללו, ואין, גשם אין. השייח המוסלמי שהיה בעיר העתיקה, אז היה היישוב היהודי, קרא למשה, לרבי משה גלנטי, ואמר לו, תשמע, אני יודע שאתם היהודים יכולים להביא גשם. אם תוך שבוע יורד גשם, מה טוב. אם לא, אני אדאג שכל תושבי עיר העתיקה, שזה היה היישוב הירושלמי, אני זורק אותם מחוץ לחומה. אבל אדוני, מה אנחנו אשמים? אבל תמיד היהודים הם אשמים. רבי משה גלנטי ביקש מכל הציבור. אמר, רבותיי, איש בל יעדר. מחר כולם מגיעים אליי, עם המעילים שלהם, עם המגפיים שלהם, ועם המטריות שלהם יבואו כולם. אמרו לו, כבוד הרב, השמש, שמה להביא מעילים? אמר להם, תבואו ככה. כל אנשי ירושלים, שאז, כמו שאמרתי, זה היה עיר העתיקה בלבד, כולם לבשו מעילים, לבשו מגפיים, לקחו מטריות, את כל כלי החורף שבן אדם לובש בשעת הלעת החורף, ואמר להם, בואו אחריי. רבי משה גלנטי, מספר הרב בן איש חי, היה נראה כמו מלאך השם צבאות, זקן הלבן שלו, ואדרת לבנה, והכל כולו היה לבן, והלך בראש, וכל היהודים הלכו אחריו. כל הערבים הסתכלו, מה הם שוגעים אלה היהודים האלה? לא נורמליים? תראה איזה שמש, איזה חום, על מה הם לובשים את כל המילים האלה? הרב יצא משער שכם לכיוון קבר שמעון הצדיק. אני מאמין שיש כאן הרבה יהודים שמכירים ויודעים איפה זה. השומר הערבי שעמד בשער שכם, שהוא ראה, אמר, מה היהודים האלה עושים? מה סחרה? נתן לרב סתירת לחי, תח! רבי משה גלנטי כמעט נפל על הרצפה. כל היהודים באו להתקומם, לתפוס את הערבי הזה, להרביץ לו. אמר להם, אף אחד לא יגע בו. שום מיד, לא תשלח את ידה כנגדו. אמר לכל היהודים, באו אחריי. לקח אותם לקבר שמעון הצדיק, ככה מספר הרב בן איש חי, מעשה ידוע. עמד שם בקבר שמעון הצדיק והתחיל לומר סליחות. התחיל לבכות, לומר סליחות, וכולם אחריו, ואיזה בכי, ואיזה דמעות. אחים יקרים, השמיים התקדרו בעננים, התחיל לנשוב רוח חזקה, אחרי כמה שעות של קריאת תהילים, מתחיל לרדת גשם זלעפות.
זלעפות, איזה גשמי ברכה. אחרי שהתחילו לרדת הגשמים, הרב אמר להם, בכבוד, בואו אחריי. כשהם הגיעו לשער שכם כדי להיכנס לעיר העתיקה, אותו השומר הערבי עם שמו עמד שם. אבל הפעם שהוא ראה את גדלותו של הרב, וראה מלאך השם צבאות, אמר לו, כבוד הרב, אני לא נותן לך ללכת ברגליים, אני חייב לשאת אותך על הכתפיים שלי, אחרי המחילה והסליחה שהוא ביקש ונשק את כפות רגליו של הרב, ואמר לו, אני רוצה שהרב ירכב עליי, וככה אני אקח את הרב לבית, להראות לכל הגויים שאין כאלוהי ישראל. הרב אמר לו, בסדר. ספר הרב בן שחי ואומר, שזה היה קידוש השם עצום, כל הגויים באו ואמרו, אין כמו היהודים, אין, תראה. כל מה שעשו המוסלמים, כל מה שעשו הנוצרים, כל מה שעשו כל אומת העולם, אפילו ענן אחד הם לא הביאו. תראה, היהודים האלה בתפילות שלהם. ואז אומר הרב בן שחי, אותו הגוי הזה, ששלח ידו ברב, הוא בסוף התגייר, ונהיה שמשו של הרב עד יומו האחרון של הרב, הוא אומר, הוא התגייר ונהפך להיות יהודי ככל היהודים שומרי תורה ומצוות. מוריי ורבותיי, אני רוצה לשאול שאלה אחת. מאיפה הרב יכל להביא גשם? מה הכוח שלו להביא גשם? מה הכוח הזה של עם ישראל? הרבנים היהודים שאנחנו רואים שהם מחוללים ניסים ונפלאות. מי לא שמע על הבבא סאלי? מי לא שמע על רבי יעקב אבוחצירא? מי לא שמע על הרב שרעבי, זכר צדיק וקדוש לברכה? מה הכוח שלהם לחולל ניסים ונפלאות? אז תראו מה כותב רבנו אור החיים הקדוש בפרשה שלנו. ויאמר אדוני אל משה, נתד ידך על הים וישובו המים על מצרים ועל רכבו ועל פרשיו. וית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו, ומצרים נשים לקראתו, וינער אדוני את מצרים בתוך הים. כל אחד מאיתנו שקורא את הפסוק מבין, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, קח את היד, נטה ידך על הים, וישובו המים על המצרים, אחרי שעם ישראל כבר עברו, וית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו. מה פירוש המילה איתנו? המילה פה איתנו לכאורה זה מיותר. כך שואלים חז"ל. אומרים חז"ל, אל תקרי לאיתנו אלא לתנאו. תנאי יתנא הקדוש ברוך הוא. תודה רבה. היא מעשה בראשית. ואמר לה, כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את הים, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא אמר לים, תשמעי, אני בורא אותך בתנאי שבעוד 26 דורות בני ישראל יצאו ממצרים, את תבקעי לו. אם כן, אני בורא אותך. אם לא, אני לא בורא אותך. הים הסכימה. כשהגיע הרגע שבני ישראל צריכים לעבור את הים, אומר המדרש, אמר משה רבנו לים, תבקע. הרי זה התנאי שהקדוש ברוך הוא עשה איתך. אמרה לו, לא, אני לא רוצה להיבקע. מי אתה בכלל, משה רבנו, שאתה תגיד לי שאני אבקע את הים? אמר לו, אבל הקדוש ברוך הוא אמר. אמר הקדוש ברוך הוא, אמר, אני עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, אמרה הים למשה רבנו, אני יותר גדול ממך. אני נבראתי ביום השלישי, ואתה ביום השישי. מה פתאום שאני אשמע לך? וית ידו, אומר המדרש, לקח הקדוש ברוך הוא את היד של משה רבנו, עם הקדוש ברוך הוא וידו של משה רבנו, ואז הים נפקע לשניים. זה שנאמר, לאיתנו, לתנאו. שואל רבנו אור החיים הקדוש כאן שקושיה עצומה. הוא אומר, אני לא מבין. איזה חוצפה זאת. הקדוש ברוך הוא ברא את הים, בתנאי שברגע שעם ישראל יעמדו בעוד 26 תורות ביציאת מצרים, היא תיבקע. מה עכשיו הוא מחולל פה? מי יותר גדול? הוא גדול, משה גדול. מה אכפת לך מי יותר גדול? הקדוש ברוך הוא אמר לך להיבקע, למה אתה לא נבקע? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה שואל רבינו אור החיים הקדוש. כולנו מכירים את רבי פנחס בן יאיר. הגמרא אומרת, רבי פנחס בן יאיר זה היה החמיב של רבי שמעון בר יוחאי. והגמרא מספרת עליו סיפור. תשמעו בגמרא מסכת חולין בדף זין. הגמרא אומרת, רבי פנחס בן יאיר היה הולך בדרך, היה רצה לחצות את המעבר, היה שם נער, גינאי, ככה היו קוראים לה. אומרת הגמרא, רבי פנחס בן יאיר, אבא כעזי לפדיון שבויים, פגע בגינאי, פגע בו נער. תראו לעצמכם, נער שוטף. מי לא שומע כל יום, הנער עולה על גדותיו, אנחנו רואים כמה זה סוחף אנשים. אמר לגינאי, חלוק לי ממך ואעבור בך. רבי פנחס בן יאיר אומר לנער, עצור, תן לי לעבור. אמר לי, אתה הולך לעשות רצון קונאך,
הנער אומר לרבי פנחס, מה אתה הולך לעשות? פדיון שבועים, לעשות רצון השם? אני גם עושה את רצון השם. אתה, אומר הנער לרבי פנחס, ספק אם אתה תעשה או לא תעשה. אני ודאי עושה. מה פתאום שאני אשמע לך? רבי פנחס בן יאיר, אין לו זמן. אומר לו, תשמע, אל תתווכח איתי. אם אתה חולק, מה טוב. אם לא, אני מייבש אותך פה במקום. ברגע שהנער שומע את זה, מיד, הוא עוצר. המים עומדים על גדותיהם. רבי פנחס בן יאיר עובר, המים חוזרים בחזרה. אומר לגמרא, איך שרבי פנחס בן יאיר חוצה את הנער, היה איזה עוד יהודי אחד, שהיה לו שק של קמח לטחון את זה לפסח, אמר, כבוד הרב, כבוד הרב, רק רגע, גם אני רוצה לעבור. רבי פנחס בן יאיר מסתובב, ועוד פעם אומר לנער, תחצד ממך עוד פעם, אם לא אני מייבש אותך. הנער עומד דום, אותה יהודי הזה עובר. המים חוזרים בחזרה, אומר לגמרא, היה שם בן לוי, היה גוי, רק רגע, כבוד הרב, גם אני רוצה לעבור. רבי פנחס בן יאיר עוד פעם מסתובב, אומר לנער, תעצור, תן לו גם לעבור, אם לא אני מייבש אותך. הוא עוצר. למה? שלא יגידו, ליהודים נהי הניסים ולגויים הקדוש ברוך הוא לא עושה להם. עומד הגמרא, שלוש פעמים רבי פנחס בן יאיר חוצה את הנער בלי ויכוח. שואל רבנו אור החיים הקדוש, מי יותר גדול? משה רבנו או רבי פנחס בן יאיר? משה רבנו. משה רבנו, אומר הרב בן איש חי, הוא לא נקרא אבינו. אנחנו קוראים אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו. הוא אומר, רבנו זה יותר גדול מאבינו. כך כותב הרב בן איש חי. משה רבנו היה יותר גדול מהאבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב. הנשמה שלו הייתה מעולם האצילות. לא הייתה נשמה ולא תהיה נשמה כנשמתו של משה רבנו. אז איך זה רבי פנחס בן יאיר חוצה דיים מיד? משה רבנו צריך לעמוד, להתווכח עד שהקדוש ברוך הוא צריך לעזור לו? למה? אומר רבנו אור החיים הקדוש, תשמעו אותו רבותיי. אכן, תנאי זהו בכל התנאים שיתנה השם על כל מעשה בראשית. להיות כפופים לתורה ולעומליה, ולעשות ככל אשר יגזר עליהם, וממשלתם עליהם כממשלת הבורא ברוך הוא. אומר רבנו אור החיים הקדוש, יש הבדל בין משה רבנו לרבי פנחס בן יאיר. משה רבנו, זה היה לפני קבלת התורה, לא היה לו תורה. אם אין לך תורה, אתה לא יכול להיות בעל הבית על הבריאה. מי אתה שאתה תגיד לנו מה לעשות? אנחנו עושים את רצון השם. מה הכוח שיש לך יותר מאחרים? רבי פנחס בן יאיר היה אחרי קבלת התורה, שיש לו כוח של תורה. אומר רבנו אור החיים הקדוש, כל מי שיש בו כוח התורה, הרי ממשלתו על הבריאה כממשלת הבורא ברוך הוא. הבן אדם הזה, הוא נהפך להיות כביכול כמו הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא אמר ונעשה? ככה גם העולם כולו. ממשיך רבנו אור החיים הקדוש אומר, והוא סוד אומרו, יש פסוק בישעיהו, שמו פסוק מפליא, בוראך יעקב. מה זה בוראך יעקב? אנחנו מאמינים בני מאמינים, מי ברא את העולם ומי ברא אותנו? הקדוש ברוך הוא. הפסוק, תראו בישעיהו מם גימל, אומר בוראך, מי ברא אותך? לא הקדוש ברוך הוא, יעקב אבינו. ואמרו חז"ל, ככה הוא מסביר המדרש, שאמר הקדוש ברוך הוא לעולמו, מי בראך, מי יצרך? שאל הקדוש ברוך הוא לעולם, תגידו לי, מי ברא אתכם, מי יצר אתכם? ואמרו לו, יעקב. אומר רבנו החיים הקדוש, מה פירוש הדבר יעקב? כוח התורה. מה זה יעקב אבינו? יעקב אבינו זה כוח התורה. הוא אומר, עם ישראל כשלומדים את התורה, הם מחזיקים את העולם. הם יכולים לשנות את העולם. הנה אנחנו רואים, כאשר יהושע נלחם, מה הוא אומר? שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. השמש עומד. מי אתה בכלל יהושע שאתה תגיד לי מה לעשות? הקדוש ברוך הוא ברא אותי ואני עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים? דברי הקדוש ברוך הוא, הרב אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לי לפעול, אני פועל, מה אתה עוצר אותי? לא. מי יש לו כוח לשלוט על הבריאה אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה? מי שולט על העולם? לא הקדוש ברוך הוא. מי ששולט על העולם, אלה שעמלים בתורה ויגיעים בתורה ויש להם כוח התורה. ואני רוצה לספר לכם סיפור, רבותיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם,
שהכל נהיה בדברו. היה רב שלמה קלוגר, זכר צדיק וקדוש לברכה. מי שמכיר קצת הספרים של הרב עובדיה יוסף, אין כמעט תשובה שהוא לא מביא אותו. היה גאון אדיר, גאון אשכנזי, גאון אדיר. ואז התחילו הקט של היהודים שהתחילו להישמת מן התורה. התחילו להיות מה שנקרא היום רפורמים. אז זה התחיל. והרב היה נלחם בהם בשיניים, אבל תמיד הרפורמים היה להם פרוטקציה מהממשלה, הגויים, והם תמיד היו מציקים לחרדים. אחד מן הדברים שהם באו ואמרו לממשלה, מה זה היהודים לוקחים את המת על אלונקה וקוברים אותו ככה בצורה כזאת, כל מיני חיידקים וכל מיני דברים, צריכים לשים אותו בארון על קרקרה כמו שהגויים, וככה להוביל אותו בבית הקברות ולקבור אותו. ובהלכה כתוב שמת צריך להוביל אותו בידיים, צריכים לקחת אותו על אלונקה, יכולים לשים אותו בתוך ארון, אין בעיה, אבל לא לשים אותו על קרקרה ולקחת אותו, אלא צריך לשים אותו בידיים ולקחת אותו. בקיצור, הממשלה חוקקה חוק, קרא לחברה קדישה של היהודים, ואמרה להם, תדעו לכם, מהיום והלאה, אם אתם לוקחים את המת על אלונקה, אנחנו שמים אתכם בבתי הסוהר. חברה קדישה לא ידעו מה לעשות, הלכו לרב, רב שלמה קלוגר. אמרו לו, כבוד הרב, עד היום יכלנו לא לשמוע להם, אבל היום זה חוק. אם אנחנו עוברים על החוק, אנחנו כולנו נאסרים בבתי אסורים. מורי ורבותיי, זה המעשה הזה מספר הרב שבדרון, בשאל אביך ויגדך. הוא אומר, היה רב שלמה קלוגר באמצע הלימוד שלו, עמד על הרגליים ואמר לחברה קדישה, אני מבטיח לכם ששום בן אדם לא ימות פה בעיירה שלנו עד שהחוק ישתנה. וזהו. מספר הרב שדרון ואומר, 3 חודשים שום בן אדם לא מת. אפילו אישה לא הפילה פרי בטנה. אחרי 3 חודשים השתנה החוק, העולם חזר בחזרה. זאת אומרת, תראו מה זה כוח. יהודי מסוגל לבוא לומר, שום בן אדם, אני מבטיח לכם ששום בן אדם לא ימות עד שישתנה החוק. מי יכול לומר דבר כזה? רק מי שיש לו כוח של תורה. אדם שלומד תורה, למה אנחנו הולכים לבקש ברכה מאדם שעמל בתורה ויגע בתורה? כי הוא, הפה שלו זה כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. מה הפה שלו שונה? הבבא סאלי וכל הצדיקים שהיו בדור. כוח אחד. הכוח של עמל התורה. שאדם יגע בתורה. משה רבנו, בלי תורה, הוא לא יכול לחולל שום דבר. כלום. בלי שהקדוש ברוך הוא לוקח לו את היד, היד שלו לא שווה שום דבר. פנחס, רבי פנחס בן יאיר, אנחנו רואים 3 פעמים הוא גוזר. למה? אומר רבנו אור החיים הקדוש, כוח של תורה. מכאן אומר רבנו אור החיים הקדוש. אנחנו נלמד, תראו רבותיי, מה זה כוח של תורה. אדם שיושב ולומד תורה, לפעמים בא בן אדם ואומר, לא, למדתי תורה. מה הלימוד תורה הזה? זה לא נכון, רבותיי. כל רגע שאדם עמל בתורה, הפסוק אומר, תורה שלמדתי באף, היא שעמדה לי. חז"ל אומרים, מה זה תורה שלמדתי באף? תורה שלמדתי באף בקושי. אם סתם בן אדם, אין לו בבית מה לעשות, והוא משום מה, בא לשמוע שיעור תורה, בסדר, ודאי מעלה שלו, מעלה גדולה, אבל לא זה המעלה של התורה. בן אדם שעומד בבית, ויש לו אחרי יום עבודה, הוא עייף, רעב, צמא, יש לו 101 סידורים, היום בלילה בדיוק יש לו חתונה, ומחר יש לו אירוסין, ובא בן אדם ואומר, אני מתעלם מהכל, לא מעניין אותי שום דבר, אני הולך לשיעור תורה. תורה שלמדתי באף, זה נקרא תורה שלמדתי בקושי, בצער. תורה שלמדתי להראות לקדוש ברוך הוא באמת, ריבונו של עולם, כמה אני אוהב אותך. אני מוותר על כל הנוחיות שיש לי, ואני בא אליך לעשות את רצונך. אומר, זה עמדה לי, בשעת צרה שלא תבוא חס ושלום, בא בן אדם ואומר, ריבונו של עולם, תזכור לי דבר אחד, את הימים הקשים שבגשם וברוח ובשלג הלכתי לשיעור תורה ולא ויתרתי. לא ויתרתי על הנץ, לא ויתרתי להניח תפילין. התקשיתי, היה לי הרבה קשיים בבית, בחברה, בשכונה, חברים, ועשיתי דקו למענך. אני מבטיח לכם, חז"ל אומרים, תורה שלמדתי באף היא שעמדה לי, היא עומדת לאדם שעת צרה, ואדם נחלץ משעת צרה הזאת. מספרים על רבנו התז, תורי זהב. זה אחד המפרשים על השולחן ערוך.
גאון אדיר. והוא היה יושב ולומד, הוא לא היה נותן לשום בן אדם בשעות שהוא היה לומד, שום בן אדם בעולם, אפילו יהיה מלאך, לא ייכנס אליו בשעת הלימוד. היה סוגר את הדלת, אשתו הייתה יודעת שום דבר, אין, אם זה רק פיקוח נפש שבן אדם הולך למות, היו פותחים את הדלת. יום אחד, באה לתוך הבית אישה עם תינוקת, עם תינוק, תינוקת, לא זוכר כבר, ובוכה, בוכה, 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 הרבנית אמרה לה, מה יש לך? הילד הזה אמרה הרופא שעוד כמה שעות הוא ימות. אני רוצה שהרב יברך אותו. אמר לו, אבל הרב עכשיו לומד. התחילה לבכות, לבכות. הרב שומע בבית אצלו בחדר, מאחורי הדלת, מישהו בוכה. אז הוא פתח את הדלת, וראה את האישה הזאת. כן, גברת, מה קרה לך? כבוד הרב, תעשה טובה, למען השם, הילד הקטן הזה, נשאר לו כמה שעות. הרב, רבנו עטז, תורי זהב, עמד ואמר, ריבונו של עולם, אתה יודע כמה אני התייגעתי היום בלימוד התורה. שברתי את המוח שלי ולא זזתי מהלימוד תורה. הכוח של הלימוד תורה הזה שלמדתי היום, יהיה לרפואת הילד הזה, לפואה וחיים. אמר לה, גברת, לכי הביתה, אל תדאגי, הילד שלך יהיה בריא. התחילה לי, אבל הרופאים, אמר, אני מבטיח לך שהוא יהיה בריא. מוריי ורבותיי, אחרי 3 ימים הילד הזה בא עם אמא שלו בחזרה להודות לרב על הרגליים בריא ושלם. אשתו הרבנית אמרה לו, ידעתי שאתה אדם גדול, אבל אתה עושה גם מופתים? ככה שאלה אותו אשתו, לא ידעתי שאתה עושה מופתים. אמר לה גברת, אני לא עושה מופתים. אני לא בעל ניסים ולא עושה מופתים, אבל אני יודע דבר אחד. הקדוש ברוך הוא לא מזניח שום בן אדם בעולם. הקדוש ברוך הוא יודע כמה אותו יום עמלתי בתורה ויגעתי בתורה ואני שברתי את הראש שלי להבין את התורה הקדושה. לא עברתי, לא מבין, לא מבין. והקדוש ברוך הוא ראה את העמל שלי. אני הייתי בטוח שהקדוש ברוך הוא לא ישיב את פניי ריקם. ולכן אני הייתי בטוח שהילד הזה, זכות הלימוד תורה הזה יעמוד לו. מוריי ורבותיי, זה שאנחנו רואים שחזל אומרים לסוסתי ברכבי פרעה דמיתי רעייתי אחותי. אנחנו אומרים את זה בשיר השירים. מה זה לסוסתי ברכבי פרעה? אנחנו קוראים פרשת השבוע רכבי פרעה. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אתם כמו הסוסים של פרעה. זה יפה. זה שבח לנו שהקדוש ברוך הוא יקרא אותנו סוסים של פרעה. אז תראו מה כתוב במדרש. אומר המדרש, כאשר בן אדם רוכב על סוס, מי מנהיג? זה שרוכב על הסוס, הוא המנהיג? את הסוס. הוא מכוון את הסוס, ימינה, שמאלה, ישר, אחורה, איך שאתה רוצה. אבל אלה שרכבו על סוסי פרעה כשנכנסו לים, הם יכלו לכוון אותם? מי שלט על מי? הסוס על הרוכב. הרוכב כבר לא היה לו שליטה עליהם. בא הקדוש ברוך הוא אומר המדרש, לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך. אומר הקדוש ברוך הוא, מיום שנתתי לכם את התורה, אתם מחליטים לי איך ייראה העולם. אתם קובעים אם יהיה גשם או לא יהיה גשם. אתם קובעים מי יחיה ומי ימות. כמו שהסוס של פרעה, הוא קבע לרוכב שיושב עליו איך ולאן ללכת, לא היה לו שליטה עליו. כך אומר הקדוש ברוך הוא, תראו מה זה המדרש, זה פלא פלאים. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, מי שולט בעולם? מי יש לו את הכוח להחליט איך ייראה העולם? אתם. אני כבר אין לי כוח יותר. אני נתתי לכם את התורה, בכוח התורה אתם שולטים על העולם. לפי זה אומר באמת היעבץ, יש גמרא במסכת סנהדרין קובדלת, הגמרא אומרת, שחכמים מנו, סנהדרין מנו, אלו שאין להם חלק לעולם הבא, אב, כל אותם האנשים שאין להם, כתוב שם 4 מלכים שאין להם עולם הבא, באו למנות גם את שלמה המלך. בין אותם שאין להם עולם הבא. אומר המדרש, בא דמותו של דוד המלך לבית המדרש ואמר לסנהדרין, אני מבקש ממכם, אל תמנו אותו בין אותם שאין להם עולם הבא. התעלמו ממנו. יצאה אש והתחילה לשרוף. אומרת הגמרא, התעלמו מזה. יצאה בת קול מן השמיים ואמרה לסנהדרין, אני מבקש מכם, אל תמנו את שלמה בין אותם שאין להם עולם הבא. אמרו לו, לא בשמיים מי, אתם אל תתערבו. שואל היעבץ, אחד המפרשים, הוא מסכת סנהדרין, הוא אומר, אני לא מבין, מי קובע עולם הבא, אם יש לבן אדם או לא? הקדוש ברוך הוא.
אז הם יכולים, הסנהדרין, להגיד אין לו עולם הבא, אבל אם הקדוש ברוך הוא רואה לנכון שיש לו עולם הבא, אז יש לו עולם הבא. ואם יש לו עולם הבא, אז גם שהסנהדרין יגידו 100 פעמים אין לו עולם הבא, מה כל כך ההתרגשות הזאת שיוצא אש ודוד המלך צריך להגיע וכל הדברים האלה? אומר רבי יעבץ, אותו יסוד של רבנו אור החיים הקדוש, כנראה שהוא לא ראה את רבנו אור החיים הקדוש, אבל כך הוא כותב. הוא אומר, מי קובע אם יש עולם הבא או אין עולם הבא? לא הקדוש ברוך הוא. סנהדרין, אם הם היו קובעים, הבן אדם הזה אין לו עולם הבא, כשהוא יעלה לשמיים לא יהיה לו עולם הבא, לא יעזור שום דבר בעולם. ואם יקבעו שהבן אדם הזה יש לו עולם הבא, אז יהיה לו עולם הבא, ולא יעזור שום דבר בעולם. למה? אומר רבנו אור החיים, כי ברגע שאומר היעבץ, ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, זה שאנחנו מברכים בכל יום רבותיי, וחיי עולם נטע בתוכנו. מה זה חיי עולם? החיים של העולם, איך ייראה העולם? אם העולם הזה ייראה עם גשם, בלי גשם, עם ברכה, בלי ברכה, מי קובע? עם ישראל על ידי לימוד התורה. ככל שאנחנו משתדלים בלימוד התורה, וככל שאנחנו לומדים את התורה, ואדם מתייגע בתורה, תדעו לכם, אנחנו מביאים את הברכה לעולם. עם ישראל, בכוח התורה שלהם, הם יכולים לשנות את כל מה שנגזר, אם חס ושלום נגזר כל מיני גזרות רעות, כוח התורה לבטל את אותם הגזרות הרעות האלה. זה רק בא ללמד אותנו, אחים יקרים. תראו מה זה כוח של תורה, וכמה אסור לבן אדם לוותר אפילו על שנייה, אפילו על רגע אחד, של לימוד תורה שיהודי יכול ללמוד תורה. אנחנו הרגע אמרנו בתפילת ערבית, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. אנחנו מאמינים למה שאנחנו אומרים? האם באמת אנחנו חיים את התורה כי הם חיינו? זה החיים שלנו? יש הרבה דברים אחרים שאנחנו רואים שזה החיים שלנו. הכסף והכסף והכסף והכבוד. איך אדם בן אדם יכול ללכת ולומר כי הם חיינו ואורך ימינו? זה האורכות ימים. אבל זה באמת בכל לב של יהודי בתוך תוכו. מה הוא מחפש? הוא מחפש באמת כמה שיותר להשקיע בלימוד תורה. למה? כי הלימוד תורה זה מה שמיישר את האדם. זה מה שנותן לנו את הכוח להתגבר על היצר הרע. אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. תדעו לכם רבותיי, אין שום תרופה בעולם שיכולה לרפות נגד היצר הרע. מה זה יצר הרע? היום זה החברה, בעבודה, שכנים, בכל מקום אתה רואה, לצערנו הרב, כולם עושים, כולם הולכים, כולם, אז גם אני גם כמו כולם. מה יכול לתת לאדם את התגבורת נגד זה? זה לימוד תורה. ברגע שאדם לומד תורה, ואדם רואה, יש חיים אחרים לגמרי. אדם יכול להתנהג בצורה אחרת. אדם יכול לוותר על כל מיני דברים שהם אסורים. ואם לא, לא הולכים אחרי התורה, ואדם בא אומר, עזוב, יש לנו חיים אחרים. לא מה שאבא שלי וסבא שלי. אז אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, רבותיי. כל אחד מכם ודאי שמע. אין מדינה בעולם, המדינה היחידה בעולם, שעושה מעשה כמו שעשו פה בישראל. שחררו מבית הסוהר 1,000 אסירים. שמעתם על זה? כן. למה? בגלל שהם חזרו בתשובה? לא. בגלל שאין מקום? ראיתם דבר כזה בעולם? בתי הסוהר מלאים מפה לפה. מפה לפה. לצערנו הרב, אחי רבי יוסף, שיהיה בריא. הוא היה הרב הראשון של בתי הסוהר מלפני 30 שנה. ספר לי, אומר לי, אני זוכר שהייתי הולך לכלא רמלה, היה אגף א', אחרי כמה שנים עשו אגף ב', אחרי כמה שנים אגף ג', היום כבר הגיעו לא יודע, לכף ג', לא יודע איזה כמה אגפים עשו, אם אין מקום ומשחררים אסירים, מוריי ורבותיי, במקום להשקיע בבתי הסוהר, תשקיעו בחינוך הילדים, תשקיעו בלימוד תורה, בתי כנסיות, בתי מדרשות, להסיר את כל המכשירים המורעלים האלה שמרעילים נפשות אחרי נפשות וגורמים להרס וחורבן כל הנוער וכל הזוגות שנמצאים בתוך הבתים. אבל לצערנו הרב, לא, הם חכמים יותר מאיתנו. יש לנו, עזוב, לימוד תורה זה הדבר האחרון. קודם כל ננסה את כל הדרכים האחרים, ככל הגויים נהיה גם אנחנו. ברגע שמנסים לעזוב את התורה וללכת לא בדרך התורה, אנחנו רואים את התוצאות. אין דבר כזה בעולם. אם הקדוש ברוך הוא בא וברא את האדם, אז הקדוש ברוך הוא יודע מה התרופה. למה? כי יש כל יצרן, הוא נותן לך הנחיות
על מה שהוא יצר. לא יכול להיות שאם הוא היצרן, הוא ייתן הנחיות איך לעבוד. אין דבר כזה, אדוני, אם אני יצרתי, אני יודע כל בורג, כל פעולה, כל כפתור, מה התפקיד שלו. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו, ואומר לנו, התפקיד שלכם זה לחיות את העולם עם לימוד תורה. יש יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. ואני רוצה לספר לכם, רבותיי, מעשה. סיפר הרב שדרון, שאחרי קום המדינה, לפני בערך 60, אולי 70 שנה, משהו כזה, אומר, לא היה מושג בירושלים, אני לא מדבר על חוץ לירושלים, לא היה מושג של שיעור תורה בין מנחה לערבית. אומר, היו מתפללים מנחה, מיד אחווי, סוגרים את הבית כנסת, שלום עליכם. שיעור תורה, אף אחד לא נשאר לשיעור תורה. הרב שבדרון, מי שהכיר אותו, היה יהודי קדוש עליון. הוא ועוד רב אחד, הרב שבתאי, הוא שתיהם אמרו, אתה יודע מה, בוא נלך נאסוף את הנוער, בחורים צעירים, מכל שישבו על הגדרות, בין מנחה לערבית, ישו, בוא נכניס אותם, ספר להם סיפורים. הוא אומר, הם התחילו בקטמון, בשיעורים הראשונים שלהם, ממש פיתוד אלה הבחורים, הביאו להם כל מיני דברים, והוא היה כזה בדרן גם, היה, כולם היו, פעם ראשונה באו, שמעו אותו, נהנו, הביאו חברים, לאט, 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 לאט. אומר, השיעור הלך וגדל, הלך וגדל, אבל הרב, הוא היה פיקח מאוד. הוא אומר, לא עזבתי שום בחור. כל אחד ידעתי מי הוא, איפה הוא גר, מה השם שלו, הכל, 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 כמו אבא, לכל אחד. הוא רצה להתקשר אליהם, לתפוס אותם חזק, שלא יברחו לו. הוא אומר, היה בחור אחד, שיום אחד לא הגיע לשיעור. יום אחד, טוב, יכול להיות שהיום, יומיים הוא לא הגיע לשיעור. יום השלישי, איזה רב הולך שואל, איפה הבן אדם הזה? הוא שאל את החברים, תגידו לו, איפה הבן אדם הזה כבר שלושה ימים לא הגיע לשיעור? לא יודעים. אמר, מישהו יודע איפה הוא גר? אחד אמר, כן, אני יודע איפה הוא גר. אמר לו, אחרי השיעור תיקח אותי אליו הבית. תראו איזה מסירות נפש. אומר הרב, אחרי השיעור, הלכתי אליו הבית, דפקתי בדלת, הרב, היה לו אדרת פנים כמו מלאך. הוא אומר למזלו, מי פתח את הדלת? בדיוק אותו בחור. הוא ראה את הרב כמעט, הוא התעלף. ואז, מה קרה כבוד הרב? אמר לו, אני יכול להיכנס אליך הבית? הוא אמר לו, כן, תפדל, למה לא? מיד, ניגש, הביא לו כוס תה לרב, ואז הרב אומר, שאלתי אותו, תגיד לי, למה לא באת שלושה ימים לשיעור? אז הבחור התבייש, אמר, כבוד הרב, אני מתבייש להגיד לך, אל תתבייש, אני כמו אבא שלך. אתה צריך כסף, אני אתן לך, אתה צריך עזרה, מה שאתה, תגיד לי, למה לא הגעת? אמר כבוד הרב, אבל אני מתבייש, אל תתבייש, אמר לו, אל תתבייש, תרגיש אותי כמו אח שלך, חבר שלך, לא רב שלך, תגיד לי. אמר כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, אני משוגע על משחק כדורגל. ובדיוק השבוע, יש משחקים כל השבוע, איך זה נקרא? מונדיאל. מונדיאל. יש מונדיאל השבוע, ואני, זה בדיוק חל בשיעור. אבל אני מבטיח לרב, השבוע נגמר, שבוע הבא אני בא לשיעור. הרב, תראו, הוא היה פיקח מאוד. הרב אמר לו, וואי, אתה יודע מה? מהשמיים הגעתי לפה. אמר לו, למה? אמר לו, אני בור ועם הארץ בכדורגל. אף פעם לעולם לא הבנתי איך מתנהל משחק. אתה, אני מבין שאתה יודע בדיוק איך מתנהל משחק, תעשה טוב, תן לי שיעור. בחור התבייש, אמר לו, כבוד הרב, מה, זה לא בשביל הרב. אמר, מה אכפת לך? זה בשבילי, אני רוצה פעם אחד להבין איך מתנהל משחק, מי נגד מי. אז הבחור הזה חשב את עצמו חכם, ואז הוא אומר לרב, תשמע כבוד הרב, יש לך ביתר ירושלים עם הפועל של חיפה, אלה לובשים, אני יודע מה, חולצות של קוקה קולה, ואלה חולצות של פפסי, וכדור באמצע, שני שערים, והחוכמה להכניס את הגול. והוא מסביר לרב איך מתנהל המשחק, ואז הרב אומר לו, אז מה העיקר? אומר, העיקר זה להכניס את הכדור לתוך השער. אז הרב שואל אותו, מה זה כל כך בעיה קשה? כבוד הרב, זה השוער אומר לשם ייחוד קודשה ברוך הוא, אני מוכן למות ולא ייכנס הכדור. הוא מוסר נפש למען הכדור. מה זה כבוד הרב, אתה חושב שזה סתם שוער? הוא מזנק על הכדור שלא ייכנס. הרב אמר לו, תשמע, יש לי פטנט איך להכניס את הכדור לתוך הרב. הוא אמר, וואי, מי יודע, הרב עכשיו יש לו איזה פטנט. אמר לו, תגידי, זה השוער הזה נמצא שם כל הזמן? במשחק, נגמר המשחק, הוא הולך. הוא אומר, שמע בקולי, קח את הכדור, אחרי שהוא הלך, תכניס לתוך השאר.
הבחור התחיל לצחוק, אמר לו, כבוד הרב, תראה, אמרתי לך שזה לא בשבילך. מה, החוכמה להכניס לכדור אחרי שהשוער הלך? החוכמה להכניס כשהשוער נמצא. אמר לו, טיפש, תשמע טוב מה אתה אומר, החוכמה להגיע לשיעור אחרי שיגמרו המשחקים? החוכמה היא כאשר יצר הרע עומד ליד הבית, ליד מפתן הדלת, בחרף נפש הוא לא מוטל, לא נותן לך לצאת. זה הכוח, להכניס לגול, לבוא לשיעור תורה מתי שיש לך את היצר הרע, לא לחכות עד שהיצר הרע לא נמצא. אומר אותו הבחור, סתם לא הפה. מוריי ורבותיי, זה בדיוק. החוכמה היא לא כש... נו, בסדר, אין לי בבית מה לעשות, אני רב עם אשתי, אז יותר טוב אלך לשיעור תורה, לא. ברגע שיש לי מה לעשות, ויש לי הרבה מה לעשות, ויש לי לפעמים גם כל מיני שמחות בערבים, ויש לי כל מיני עניינים וכל מיני סידורים, ואדם בא יודע ואומר, אין, קבעת העתים לתורה, הגמרא אומרת, אחת השאלות ששואלים את האדם אחרי 120 שנה בעולם האמת. קבעת העתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. מורי ורבותיי, מי מאיתנו יכול לבוא לומר, נסעתי ונתתי באמונה? אם אדם לא לומד הלכות ריבית, אם אדם לא לומד הלכות גזל, אם אדם לא לומד את כל ההלכות, אדם יכול לבוא לומר, אדם פועל, כמה שעות הוא גונב מבעל הבית, כמה דברים הוא עושה שלא לדעת בעל הבית, כל זה איסור של גזל. איך בן אדם יכול לבוא לומר לקדוש ברוך הוא, נסעתי ונתתי באמונה, אם בן אדם לא לומד את ההלכות? אדם יכול לדעת מה זה ריבית? אתה יכול לדעת מה זה הונאה? מי מאיתנו יכול לבוא לומר במסע ומתן, אני לא עובר על גזל, לא עובר על כל מיני איסורים אחרים? אבל אם בן אדם לא לומד, הוא לא יודע. אבל אם בן אדם לומד, אז בן אדם יודע, רק רגע, זה אסור, זה מותר, זה... קבעת העתים לתורה, אז אתה יכול לשאת ונתת באמונה. אבל ברגע שבן אדם לא קובע העתים לתורה, זה כמו שבן אדם ינהג על רכב, הוא לא למד תמרורים. אז על הרכב הוא יודע לנהוג, אבל אדוני, בלי תמרורים אתה מסכן את החיים שלך. אתה יכול לעבור כל צעד ושעל על החוק, על התמרור, וגם החיים שלך בסכנה. זה אותו דבר. בן אדם שלא לומד הלכות שבת, לעולם הוא לא ידע לשמור שבת. אחד שלא לומד טהרת המשפחה, לעולם הוא לא יכול לבוא לומר, אני חס ושלום לא נכשלתי ביסורי כרת. אין דבר כזה. ואדם יכול להגיע לעולם הבא ולהגיד, אבל ריבונו של עולם, לא ידעתי. מה החוק אומר? אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. בן אדם שבוא לבית משפט, יגיד, אדוני השופט, אני מצטער, לא ידעתי שזה החוק. אי ידיעה אינה פותרת מעונש. לא ידעת? קח ספר חוקים, תלמד. זה לא פותר אותך מעונש. בן אדם הזה קבל את העונש. אז אם פה בבית משפט בעולם הזה כך, אצל הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, על אחת כמה וכמה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כי אם חיינו זה החמצן לנשימה. הלימוד תורה בלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, תדעו לכם רבותיי, אין דור בעולם כמו הדור שלנו שיכול ללמוד 24 שעות. היום בן אדם נוסע בדרך, אתה שם מידע, שומע, יש לך ערוצים, אתה שומע דברי תורה. איזה ערוץ, היום יש לך מספרי טלפונים, כל הלשון. אתה מתקשר אליהם, איזה רב בעולם שאתה רוצה, באיזה שפה, באיזה עניין שאתה רוצה, גמרא, משנה, הלכה, מוסר, פרקי אבות, כל מה שאתה רוצה, אתה לוחץ על הכפתור, אתה שומע שעות על גבי שעות, בלי להפסיק. במקום לשמוע את כל השטויות וכל האבלים, מי יעלה, מי ירד, מי יקבל, מי לא יקבל, זה השם מרחב, השם ישמור, לשמוע את כל... שמע דברי תורה ולכתך בדרך. כל מילה ומילה זה מצוות עשה דאורייתא. אדם יושב בבית, במקום לשבת ולהתבטל, אדם שם אוזניות, שומע דברי תורה. אתה מדליק את הרדיו, שומע את רב פלוני, רב אמלוני. אתה שומע דברי תורה. יש לך ערוצים, היום הידברות, 24 שעות, אתה שומע כל מיני דברי תורה שאתה רוצה. אין לך שום בעיה. אדם לא יכול לבוא לומר לקדוש ברוך הוא, בנו שלם, לא יכולתי. היום אין דתי רוצה זה, לא יכולתי. אתה יכלת, זה היה איתך ביחד. אז אם כבר בן אדם יש לו דם מכשיר, ואני מאמין שזה מוגן, אז כבר אם אתה משתמש את זה לדברים הצרכיים שלך, אתה יכול לנצל את זה גם ללימוד תורה, לנצל את זה לכל מיני דברים שאפשרים. לכן המחויבות שיש לנו היום, זה הרבה יותר מאשר כל דבר אחר. רק אנחנו צריכים למצוא את האמת. וברגע שבן אדם מוצא את האמת, אז תדעו לכם רבותיי, האדם מנצח. לפני בערך 4-5 שנים, התקשרה אליי יהודיה אחת, רבנית. אמרה לי, תגיד לי, אתה רב פנחסי? כן. אני רוצה שאתה תבוא, תרצה לפנינו לפני קבוצה של בנות.
אמרתי לה בסדר, איפה זה נמצא? אמרה לי ברמות, בירושלים ברמות. אמרתי לה בסדר, מה הכתובת? תני לי את הכתובת. אמרה לי זה רחוב החורש. מי שמכיר זה רחוב של וילות שם. אבל מה המספר? אומר לי, אני לא יכולה לתת לך את המספר. אז אמרתי, אז איך את רוצה שאני אגיע? אמר לי, גם אם אני אתן לך את המספר, אתה לא תמצא. היה נראה לי מוזר. אמר לי, זה מקום מסתורי. אמרתי, רגע, גברת, מי שלח אותך אליי? אמרתי, לך תדע איזה מלכודת היא שמה לי. אז אמרה לי, רב פלוני אלמוני. אמרתי לה, רב, אמר לי, כן, תלך. אמרה לי, אתה תגיע לרחוב הזה, יש שם סופרמרקט, תעצור. אני אשלח לך איזה בחורה, היא תראה לך בדיוק איפה זה נמצא. הגעתי לשם, התקשרתי אליה, היא שלחה באמת איזה בחורה, הלכתי אחריה, ובאמת זה בתוך משעול של כל מיני, אתה עובר ועובר ממקום למקום, בקיצור, יורדים לאיזה מרתף, משהו להבדיל, משהו בגודל הזה, אני רואה שם בערך איזה 30-40 בנות. אמרתי לה לרבנית, תגידי לי, מה צריך לדבר? אז היא אמרה לי, אני אראה לך סרט וידאו, ואתה תבין לבד. אמרתי לה, בסדר. אמר לכם, רבותיי, זה הפעם הראשונה שאני לא ראיתי דבר כזה בחיים. אתה רואה סרט וידאו, איך שמתחפשים מיד לאחים, לערבים, ונכנסים לתוך הכפרים הערביים, עם הבטחה, וזה איזה מתח נורא. אתה לא יכול לדעת בין רגע מה יכול לחולל שם. חוטפים נשים יהודיות עם הילדים, בלי הילדים, מעלים אותם לרכבים, מביאים אותם בערבים, הבעלים שלהם, אם ימצאו את הנשים האלה, ישרפו אותם חיות. לוקחים אותם למקום מסתורי, שמים אותם שם, יש כאלה הרבה שמבריחים אותם לחוץ לארץ, והבנות האלה חוזרות בתשובה, והסרט מראה איך שהן חוזרת בתשובה, והיא מתחתנת, בקיצור סרט של איזה חצי שעה. הרי שנקרא הסרט, אומר לי, אתה רואה? אלה הבנות. היה שם איזה קרוב ל-40 בנות. אומר לכם את האמת, אני אף פעם בחיים לא האמנתי, אמרתי, איזה בחורה הולכת עם ערבי, אחד שנראית כמו פוסטמה, ששום בחור יהודי לא רוצה אותה, בטח. אבל זאתי שישבה ראשונה, בחורה בלונדינית, נראית בחורה, אמרתי, תגידי לי, את רוצה להגיד לי שאת היית חיה עם ערבי? אומרת, כן. כמה זמן? אומר לי, שנה וחצי. אמרתי לעצמי, אולי הבית שלה מקולקל, הורים גרושים, אני יודע מה, אולי נזרקה לרחוב, לקח אותה ערבי. אמרתי, תגידי, אני יכולה להגיד לי מי ההורים שלך? אמרת, כן, אבא שלה רואה חשבונות בחולון, ואימא שלה בטיפת חלב, אחות בטיפת חלב. אמרתי, תגידי לי, מה, חסר בחורים יהודים שאת צריכה לקחת בחור ערבי? אז היא אומר לי, כי החברה הכי טובה שלי, גם נשואה לערבי. וראיתי שהוא כזה ערבי טוב, אז אמרתי לו שימצא לי גם ערבי. והתחתנתי איתו. נו, אז מה קרה? למה הזעקת את יד האחים להציל אותך? אז היא אומרת לי, שנה ראשונה הייתי מלכה. נתן לה כסף וזהב, ולאן הוא לא לקח אותה ומה הוא לא נתן לה. אומרת, אחרי שנה, אומרת, מכות רצח. אומרת לי, את המשפט הזה, כמוני, ישנם עוד הרבה יהודיות ששם הן גומרות את החיים שלהן. הסקר האחרון שהיה של יד לאחים, הוציאו חוברת, 30,000 בנות יהודיות נמצאים בכפרים הערבים. 30,000 בנות, רבותיי, זה לא אחת ולא שניים. איך הבנות האלה הגיעו לשם? כשאין תורה, כשאין יראת שמיים, כשאין בית של תורה, אין הורים שמראים דוגמה לאהבה ואחווה, כמה התורה שלנו חשובה, כמה התורה שלנו יקרה, כמה יקרה היא מפנינים, מה אנחנו צריכים ללכת להידבק לאותם ממח שמם ואבד זכרם? אחר כך ההורים מתחילים לבכות, מה הבת שלי, איפה הבת שלי, איך אתם יכולים להציל את הבת הזאת? ויש הרבה בנות שאי אפשר להציל אותם שם, זהו, זה נגמרות שם. מוריי ורבותיי, שאף אחד לא יחשוב, שחס ושלום, חס ושלום שלא יהיה, אבל אף אחד לא יחשוב לבוא לומר, שלי בבית שלי זה לא יקרה. הרבה אנשים חשבו ככה, בבתים הכי טובים שיכולים להיות, אבל ברגע שנתנו לבת לעשות מה שהיא רוצה, ולקחת כל מכשיר שהיא רוצה, ולהתקשר ולהתרשם מכל דבר, מספיק תמונה אחת, מספיק כל מיני טלפון אחד, וזה ככה זה מתחיל. ואז מדרדרים, ומדרדרים, ומדרדרים, והבת מדרדרת, והבן מדרדר, ואחר כך כבר רוצים לעצור, אתה לא יכול כבר לעצור, זה מאוחר מדי. איזה הוא חכם הרועד הנולד.
כל אחד מאיתנו צריך להקדיש כמה שאפשר לחינוך הילדים, להעריף עליהם אהבה, לחבק אותם, לנשק אותם, כמה שיותר לתת להם, לא לחסור, שלא יתחילו לחפש במקומות אחרים. ברגע שמתחילים לחפש במקום אחר, זהו, אז הם נקנים לאותו הבן אדם האחר. אבל אם ברגע שיש להם בית חם, הורים חמים, הורים דואגים, הורים שנותנים, לא אלימות בתוך הבית, לא חס ושלום להראות אם אין חוסר שלום בית, אז זה גם לא מייצב את הבנים, אז גם הם רוצים לברוח מהבית. אז לא משנה איפה יהיו, ייקח אותם ערבי, ייקח שיהיה להם בית איפה להיות לגור ואיפה לחיות. ואז אחר כך אנחנו רואים הפשע והסמים, ואחר כך נופלים לכל מיני, כל זה מתחיל מתוך הבית. הבית, תדעו לכם רבותיי, זה נקרא בית יוצרים. ככה חזל קוראים לזה. כמו אנחנו הולכים למאפייה, אתה רואה לחם כזה ובצורה כזאת ובצורה כזאת, איך זה? כי יש להם תבניות, לפי התבנית ככה מקבלים את הצורה של הלחם, של העוגה, אותו דבר בבית. איך שאתה בונה את הבית שלך, זו הצורה שיצאו גם הילדים שלך. אם אתה על חסד והבית הזה מושתת על אהבת השם, על יראת שמיים, בית שכל כולו רק אבא הולך לשיעורי תורה, אבא יש לו אהבת תורה, אבא הזה לא מדבר כל היום מסביב לשולחן על כסף, כסף, כסף. ברגע שילד שומע כל היום, ההורים מדברים על כסף, אז הוא מבין שמה העיקר? כסף. אז מה אתה מבקש ממני ללכת ללמוד? אני גם רוצה להיות כסף, אני רוצה לעשות כסף, וזה מה שהציפייה של כל בן. אבל אם הבן, האבא, מראה הכסף, נכון, זה דבר חיוני ודבר הכרחי, אבל לא זה העיקר. הדרך ארץ, היראת שמיים, אהבת השם, התפילה, הלימוד תורה, ההנחת תפילין, לא לוותר על ההנחת תפילין. ברגע שילד שומע את הדברים האלה נכנסים ללב שלו, ואז הוא רואה, רואה, הדוגמה האישית הגדולה ביותר, תדעו לכם, זה החינוך הגדול, הדוגמה של ההורים, איך שההורים מתנהגים, זה החינוך הכי גדול שיכול להיות. רואים את האהבה והאחווה ביניהם, רואים איך הם מעריפים כבוד אחד לשני. אז הילד גם מקבל, אבל אם שמעתם לפני כמה חודשים, בחור בחיפה רב עם אבא שלו על 100 שקל, 100 שקל, לקח פטיש ביד, נתן לאבא שלו בראש, הרג אותו. אתם מבינים? אני בטוח, ששמעתי את זה, אמרתי בטוח זה לא הבן שלו, זה ממזר. לא יכול להיות בעולם בן, בשביל 100 שקל ייתן לאבא שלו פטיש על הראש. אבל אין, זה החינוך. ברגע שלא נותנים חינוך כמו שצריך, אלה הם התוצאות. הוא עכשיו רוצה כסף. אין לו כסף, לא מעניין אותו. זה אבא שלו, לא אבא שלו. הוא מוכן להרוג אותו. לא היו אנשים בשביל תור בפיצה שהוא דקר אותו בסכין והרג אותו? בשביל חנייה, מי לקר אותו והרג אותו? איפה הגענו? מערב הפרוע. למה? כשאין תורה, אז אלימות. אני לא מדבר כבר על כל שאר הדברים האחרים, השם מרחם. אבל, דבר אבל, הדברים הכי חמורים שזה רצח, וזה הדברים האלה, זה בכל יום שני וחמישי, אתה שומע את הדברים האלה. נחזור לעניין שלנו. אנחנו צריכים לדעת, ברוך השם, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, אנחנו קמים בבוקר, אומרים, מודה אני לפניך, המלך חי וקיים, שהחזרת בנשמתי. ברוך אתה השם, שלא עשני עבד. אני לא עבד. אלה שהם מסתובבים בחוץ, הם עבדים. איזה עבדים למה? עבדים לתאוות. עבדים לעולם הזה. שיהיה לו בית יותר גדול, כדי לנקר את העיניים של השני. שיהיה לו מכונית יותר, שכל אחד יעמוד ויסתכל עליו. הכבוד, הקריירה. אני לא עבד כזה. אני ברוך השם, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אנחנו מברכים שעשה לי כל צורכי. אתה מאמין בזה? רבותיי, אנחנו מברכים ברכה שאנחנו לא מאמינים בה. אנחנו מברכים שעשני כל צורכי, ואחר כך אנחנו אומרים, מה המצב שלי? על הפנים. אדוני, אבל הרגע בירכת שעשני כל צורכי, שהקדוש ברוך הוא נתן לי את כל מה שאני צריך. ברכה, ברכה, מציאות היא אחרת לגמרי. אדם צריך להאמין, ברוך השם, יש לי הכל, יש לי אישה, תראו כמה אנשים אין להם נשים. יש לי ילדים, תראו כמה אנשים אין להם ילדים. יש לי בית, תראו כמה אנשים אין להם בית. אני ברוך השם פותח את העיניים, אני יכול להזיז את הידיים. רבותיי, אחד מן האנשים, לא יודע אם מגיע לפה או לא, אבל אני מאמין שגם פה, כולם מכירים מה זה בית חרושת אנג'ל, שלמה אנג'ל בירושלים, זה אחד הבתי החרושת הגדולים ביותר. הוא כבר נפטר, עליו השלום. הבנים שלו מספרים ואומרים, שאבא שלהם, שהוא היה בעל המאפייה, היה משווק, יום אחד הוא יוצא מהמאפייה בבוקר, אחרי עבודה של לילה, הוא רואה את אחד הפועלים יושב שם בפתח של הבית חרושת,
אחרי עבודה שלמה של לילה, לוקח לחם שחור, מי שזוכר את הלחם השחור הזה, עם בצל, ואוכל את הלחם ואוכל את הבצל. שלמה אנג'ל עמד, הסתכל, הסתכל, הסתכל. פועל הזה אמר לו, מה אתה מסתכל עליי? מה יש לך לקנות בי? אני אוכל בסך הכל לחם ובצל. אמר לו, תשמע, אני מוכן לתת לך את כל הכסף שיש לי, כל הבית חרושת, שפעם אחת בחיים גם אני אוכל לאכול ככה. הבן אדם הזה היה אסור לו לאכול לחם. הוא אומר, אף פעם בחיים אני לא יכול לאכול כמו שאתה אוכל. מורי ורבותיי, בן אדם קם בבוקר, ברוך השם, פוקח עברים, מתיר אסורים, זוקף כיפופים. אני יכול ללכת, אני יכול להסיס ידיים, יכול להסיס רגליים. הקדוש ברוך הוא נתן לי עיניים, אני יכול לראות. אדם ילך לבית חולים, יראה כמה אנשים, אינפוזיה. בוא, אדוני, אני מוכן לתת לך את כל מה שיש לי. תן לי פעם אחת שאני יכול ללכת כמוך. בלי הליכון, בלי אינפוזיה, בלי חמצן, בלי כלום. אנחנו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. אומר הרב אחידה, מה זה עשיר? עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. זה עשיר. אנחנו חושבים, עשיר זה זה שיש לו וולבו, וזה שיש לו קוטג' וזה שיש לו לא יודע מה. אדוני, ברוך השם, אין עשיר יותר גמוני בעולם. אני יכול להזיז את הידיים, יכול להזיז את הרגליים, יכול לאכול. יש לי בית שאני יכול להגיע לשם ולאכול. יש לי אישה. מה אני צריך להסתכל על נשים אחרות? יש לי ילדים. אני צריך לחנך את הילדים שלי. אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא, טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון. היום הבעיה שלנו, שבן אדם לא מרוצה ממה שיש לו, זה עיקר הבעיות שיש לנו. בשביל זה בן אדם משתולל, משתגע, כועס, נמצא במתחים. תדעו לכם, שמעתי מאיזה רופא גדול, אדם גדול מאוד. הוא נתן איזו הרצאה, הוא דיבר לו עלינו על המחלה הנוראה הזאת, השם ישמור. ובסוף הדברים שלו אמר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משפט קשה, אבל תקשיבו טוב. אמר, נגד המחלה שהיא משתוללת היום, אומר, אני מאמין שבעוד כמה שנים ימצאו כבר את התרופה. ייקח כמה שנים ימצאו את התרופה. אבל יש משהו שזה לא יהיה לו תרופה לעולם. הוא אומר, היום זה יותר בעיה קשה מהמחלה. מה זה? אומר, הבעיות הנפשיות. הוא אומר, אתם אנשים לא מודעים מזה. אני בתור רופא מודע. עשרות אלפי אנשים הם נופלים לבעיות נפשיות וחיים על כדורים, ואנשים האלה לא רגועים, ואנשים האלה מסכנים. זה, אין לזה תרופה. זה כבר גם לא יהיה לו תרופה. אדם שיש לו בעיה נפשית, זה הבעיה הכי קשה. ממה קוראים מכל הבעיות הנפשיות? הבעיות הנפשיות זה מהמתח. מהמתח שבן אדם רץ, רץ מהבוקר עד הלילה. לאן אתה רץ? לאן אתה רץ? למה אתה לא עושה חשבון? רגע, אולי ברוך השם, אני כבר חיתנתי את הילדים, כולם מסודרים. מה יש לי לרוץ? לאן יש לי לרוץ? לרוץ לבית המדרש, לרוץ לבית הכנסת. מה כל המתח הזה? זה מביא לידי כעס, זה מביא לידי חוסר שלום בית, זה מביא לידי כל מה שאנחנו רואים ובעיות נפשיות שאנשים אחר כך מתאבדים. בן אדם הפסיד כסף, מתאבד. בן אדם, החברה שלו עזבה אותו, מתאבד. שם מרחם, תפתחו את העיתון, תראו כל יום כמה מתאבדים יש. על מה? על שטויות. זה בעיות נפשיות שבן אדם לא מסוגל להתמודד עם מה שעכשיו נוצר. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אדם שאין לו אמונה בקדוש ברוך הוא, אז הוא נתקע בבעיה, אז הוא מתחיל להתמוטט. במקרה הגרוע ביותר הוא מתאבד. אבל אם בן אדם מאמין, הכל מאיתו יתברך. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. אומר המדרש, אז, למה נאמר אז? כנגד האז שאמר משה רבנו. כשמשה רבנו בא לפרו, ואמר, ריבונו של עולם, מאז באתי אל פרו, הכבדת לעם הזה. מה עשית? בשביל מה שלחת אותי? נהיה יותר גרוע. למה הראות על העם הזה? עכשיו משה רבנו אומר, וואי, ריבונו של עולם, סליחה. אז שאמרתי, עכשיו אני אומר, אז ישיר משה. הבנתי שכל מה שאתה יצרת לעם ישראל, זה בכדי שאנחנו נוכל לצאת מארץ מצרים כמה שיותר מהר. אומר המדרש, אין דבר רע מאת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה לנו רק טוב. רק אנחנו צריכים להסתכל בעיניים שלנו, לראות שהכל, כל מן דעביד רחמנה, לטווקא עביד. שאדם קם בבוקר ופתאום יש לו פקק, ברוך השם. זה מה שרצון השם יתברך. אבל בן אדם שהוא אין לו אמונה, וואי, חבל שנכנסתי לפקק הזה. איך אני אצא ממנו? והוא מנסה לעקוב. אדוני, מה קרה? זה רצון השם יתברך. אם זה רצון השם יתברך, אז לא יעזור שום דבר. בא בן אדם קנה דבר, אוי, איזה טיפש הייתי, אין פה זה בחצי מחיר. חבל שקניתי פה.
זה לא חבל, זה רצון השם יתברך. ככה הקדוש ברוך הוא רצה, ואז האדם החיים שלו היא אחרת לגמרי. פעם אחת הבאתי אצלי בשיעור יהודי, שהוא, זה כולכם ודאי שמעתם על זה, היה לפני בערך 7-8 שנים, אולי קצת יותר, מקרה נורא והיום, היה בכל המועד סוכות, כולם עולים לכותל, קו אחד יוצא מהכותל, הוא מפוצץ. עמד יהודי בתחנה בשמואל הנביא, מי שמכיר. עבר אוטובוס הראשון, מפוצץ. באוטובוס השני, מפוצץ. לא עצר אפילו. עבר האוטובוס השלישי, הוא אמר לאשתו, יהיה מה שלא יהיה בעולם, אני עולה. הנהג לא עצר בכלל בתחנה, הוא עצר איזה כמה מטרים רק כדי להוריד אנשים. הוא נכנס בכוח דרך הדלת האחורית לאוטובוס. אמר, לא יעזור שום דבר, אני עולה באוטובוס. הנהג עצר את האוטובוס, אמר, מי שעלה ירד. אני לא יורד. אמר, אדוני, אתה לא יורד? אני לא נוסע. התחיל להיות שם מרומה וזה, כל האנשים אמרו לו, אדוני, תעשה טובה, למען השם, תראה, תן לנו ללכת, נו, אתה רואה שהנהג לא רוצה לנסוע. מורי ורבותיי, הוא ירד, אחרי תחנה התפוצץ האוטובוס. איפה המחבל היה? בדיוק בדלת האחורית עמד שם. סיפר אותו יהודי ואמר, תראו, אותו רגע שירדתי, קיללתי את נהג, את האגד, קיללתי את כל העולם, אבל הקדוש ברוך הוא, שכחתי אותו. הקדוש ברוך הוא אומר לי, אדוני, אתה לא הגיע הזמן שלך למות. אתה לא צריך למות, אתה לא צריך גם להיפצע. אז מתו קרוב ל-11 אנשים, שם ירחם, עשרות פצועים היו. הוא אומר, תראה, אף אחד מאיתנו לא מבין את ידו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים, ואנחנו מנסים להתחכם בכל מיני תחכומיות. אדוני, הולך תמים, הולך בטח. אדם שיש לו תמימות, מחסד העיניים שלו, הולך בדרך השם יתברך. הצלחתי, הצלחתי, לא הצלחתי. הכל מאיתו יתברך. לא בן אדם מנסה להתחכם, ובן אדם מנסה לעשות את כל מה שאפשר לעשות כדי כל אלה שמנסים ללכת בכל מיני תחכומים. הקדוש ברוך הוא, יש לו דרכים אחרות. אם ברגע שאנחנו הולכים בדרך השם יתברך, ואנחנו צריכים לדעת שזוהי הדרך שעם ישראל בחרו לעצמם, ותדעו לכם, פעמים יהודי בא ואומר, תשמע, להיות יהודי זה קשה. נכון? אבל לא להיות יהודי זה עוד יותר קשה. יותר קל להיות יהודי מאשר לא להיות יהודי. ברגע שיש לי את התורה, ויש לי את המצוות, ויש לי חכמי ישראל, ואני הולך לפי דרכם, אבל שהזמן קצר, אבל כולכם יודעים, ניסים ונפלאות. השבוע הזה זה יכול יום הפטירה של הרב שרבי, זכר צדיק וקדוש לברכה. תראו, היה אחד מחכמי בית אל, רבי שלום שרבי, זכר צדיק וקדוש לברכה. איזה קדושה, איזה טהרה, איזה ניסים, איזה מופתים. איך אנשים הגיעו? זה לא אנשים שהיו בזמן רבי שמעון בר יוחאי. תגידו, אנשים שהיו בזמן, זה אנשים שחיו לפני 150-200 שנה. איך אנשים האלה חוללו את הניסים והנפלאות האלה? הקדושה והטהרה שהם התנתקו מהוויות העולם הזה. כל אחד מכם, כל אחד מכיר את הסבא שלו, סבא שלו, סבא שלו. איזה ניסים ונפלאות הם היו עושים במרוקו, בעיראק, בפרס, בכל המקומות האלה. מה קרה? למה היום אנחנו כל כך הידרדרנו? סתכל מי הסבא, סתכל הבן, סתכל את הנכד, אתה לא מאמין, הנכד והסבא, שתי עולמות. מה קרה? שלוש דורות זה כבר השתנה. כן, היום לצערנו, החברה. החברה, כולם זורמים לחברה ועושים את מה שהחברה עושה, ובן אדם לא עושה את האמת. בן אדם צריך לדעת, זה האמת, לא מעניין אותי שום דבר בעולם. יצחקו עליי, יגידו, יאמרו מה שיאמרו, אני עושה את רצון השם יתברך. אם אדם הולך לחתונה ויש לו ספק אם מותר לו לאכול את האוכל הזה או לא, כולם אוכלים. בוא תאכל, נו, מה? אומר, אדוני, כל זמן שאני לא יודע מה אני אוכל, אני לא אוכל. אבל כולם יצחקו עליי, כולם ידברו עליי, אני יקום באמצע ליטול ידיים, מה יגידו לי? יברך ברכת המזון, יגידו לי, השתגעת. לא מעניין אותי שום דבר בעולם. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא לא בזיגזג. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד לאורך כל הדרך. ברגע שבן אדם הולך עם הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם דבר אחד. אומר המדרש, השם צלחה על יד ימיניך. מה זה צלחה? אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כמו צל. מי שמושיט לצל אצבע, מה הוא מקבל? אצבע. תושיט לו את כל היד, קבל את כל היד. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתה נותן לי? אני נותן לך. אתה נותן לי 5 דקות לימוד תורה, אני אתן לך 5 דקות סייעתא דשמיא. בא בן אדם נותן לקדוש ברוך הוא שעה של לימוד תורה, הקדוש ברוך הוא נותן לו שעה של הצלחה. ואם אתה נותן לקדוש ברוך הוא יום של לימוד תורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך יום של הצלחה. ויום של הצלחה של הקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו נעבוד ב10 שנים. אז זה לא כדאי?
אין דבר יותר ועסקה יותר כדאית מאשר שבן אדם משקיע בלימוד תורה. אם בן אדם אפילו לא יכול ללמוד תורה, אבל הוא יודע שהוא מחזיק ביד לומדי התורה, שאנשים אחרים בזכותו ילמדו תורה, זה נקרא גם מסחר וסבולון, זה גם מעלה. זה ודאי שיש לו גם מעלה, בצל החוכמה, בצל הכסף. אבל אל תחכה להיות העוזר, תהיה אתה בעצמך, אתה תלמד, אתה תנסה לעשות. אם אין באפשרותך כל היום, אז תחזיק ביד אלה שבאמת יש באפשרות שלהם ללמוד כל היום. אבל ברגע שבא יהודי ועושה את כל מה שבאפשרותו לעשות, אני בטוח בלא צל של ספק. הקדוש ברוך הוא רואה כמה אנחנו משקיעים למענו, הקדוש ברוך הוא לא יקפח שכר ששום בריאה בעולם. תן הקדוש ברוך הוא בעזרת השם כל הציבור היקר, מלא הקדוש ברוך הוא כל משאלות ליבם לטובה, לברכה, לססון, לשמחה, בני חיי ומזוני, אריכות ימים ושנות חיים וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רבי חננה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפקח בעליהם תורה ומצוות. מר אדוני החפץ אמה צדקו הבדי תורה ויעדים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.